אני שמרית, אני אחותו הקטנה של לירון. לירון נהרג בתאונת אימונים בשריון בנובמבר 2000. הוא היה גדול ממני בשש שנים, ויכולתי תמיד להישבע שהוא הלך לאיזה קטנה סודית של אחים גדולים, כי כל הילדות שלנו, כל מה שהוא היה עושה זה להציק לי בדרכים מאוד מתוחכמות ומאוד משעשעות. ואני כמו אחות קטנה גם מאוד מאוד חיכיתי לזה ואהבתי את זה, ופשוט הרצתי אותו. כל מה שהוא היה עושה, אני הייתי עושה. וכשהגעתי לכיתה א', הוא קיבל מההורים שלי משימה, וזה ללוות אותי לבית ספר. מאוד התנגש עם זה שהוא הלך לבית הספר עם חברים שלו, ובפסון של נער מתבגר, לא במקום ללוות את אחותך הקטנה. אז קיבלתי הנחיות מאוד ברורות, אני הולכת אחריו, כמה צעדים לפחות, לא מתערבת בשיחה, וכך היה. וכל בוקר שמתי לב שהוא היה מציץ לאחור ובודק כמה אני מאחוריהם. ואם הייתי מפתחת פער גדול מדי, הוא היה דואג איכשהו לעכב את החבר'ה שלו מבלי שהם ישימו לב, אם זה לעצור לקשור את השרוך או כל דבר אחר. והיה בוקר אחד שלא שמתי לב לאיזה שבר במדרכה ונפלתי, פתחתי את השפה. והוא ויתר על הפסון שלו לגמרי והרים אותי על הידיים שלו ולקח אותי עד לבית ספר, עד לחדר האחות. יכולתי לראות כמה מודאג הוא היה, ומאותו יום הוא לא נתן יותר ללכת מאחורה. ויש המון סיפורים על כמה לירון היה טוב לב וכמה הוא היה מנהיג וקריזמטי, אבל בדרך שקטה וצנועה, ויכולתי לספר כל אחד מהסיפורים האלה. ובכל זאת משהו בסיפור הזה שיותר ישב לי על הלב, ואני חושבת שזה בגלל שלא הזדמן לנו להגיע ליחסים שהם מעבר לזה. בעצם הוא נהרג כשהוא היה בן 20 ואני בת 14, ונתקלנו במיקום הזה של היחסים, שאני האחות הקטנה המעריצה שמסתכלת על האח החייל מלמטה. ולא הגענו לשלב הזה החברי, והשלב הזה חסר לי מאוד.